פרשת השבוע, פרשת חיי שרה, שנת תש"פ, עוסקת הפרשה בתחילתה בפטירתה של שרה אימנו, לאחר מכן רכישת מערת המכפלה, ובסוף הפרשה, לאחר ששרה אימנו נקברה במערת המכפלה, בסוף הפרשה עוסקת התורה בקבורתו של אברהם אבינו במערת המכפלה. פותחת הפרשה, והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. ידועים הדברים שכתובים ברבותינו, בעלי התוספות ועוד, שחייה הטובים של שרה אימנו היו בגימטריה של ויהיו. 37 שנים של שנים טובות, אלה היו החיים שלה, והיו חיי שרה. היות ושרה אימנו רק בגיל 90 שנה נפקדה, ובגיל 127 היא הסתלקה מן העולם הזה, אז היו לה 37 שנים טובות. כי אדם שרחמלה ליצלן אין לו ילדים, אומרים חז"ל, הוא חשוב כמת. לכן והיו חיי שרה, מניין שנותיה הטובים של שרה אימנו היו כמניין ויהיו. ותמת שרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ידוע הדברים, השאלות שמאירים כמה וכמה מרבותינו, למה כתוב קודם כל לספוד ורק אחרי זה לבכות? הסדר צריך להיות קודם כל בכי ואחרי זה הספד. דבר נוסף מופיע פה, הלבכותה, יש שם חף זעירה. אומרים רבותינו, למה יש חף זעירה? למד אותך שלא בכה עליה הרבה. השאלה, איך אפשר לומר שלא בכה עליה הרבה? הרי אין אישה מתה אלא לבעלה, אומרים חז"ל. אז מה זה לא בכה עליה הרבה? אז הרבה תירוצים נאמרו בדבר, נאמר רק תירוץ אחד. רבותינו מלמדים אותנו שאברהם פחד, אם הוא יבכה הרבה, זה יצטייר כאילו הוא מתחרט על מעשה העקדה. היות וכתוצאה ממעשה העקדה נפטרה שרה, שהרי בא השטן ואמר לה שיצחק אבינו נעקד על גבי המזבח, ואז פרחה נשמתה. ואם אברהם אבינו שמע שכתוצאה מהעקדה פרחה נשמתה והוא יבכה הרבה, אולי יחששו שמא הבכי הזה נובע כי הוא מתחרט על מעשה העקדה. לכן אברהם אבינו בכה אותה מעט, וזה מה שכתוב, ויבואם לספוד לשרה ולבכותה בכף זעירה, לומר שהוא לא בכה אותה הרבה, כדי שלא יחשבו חס וחלילה שהוא מתחרט מן העקדה. אברהם אבינו ספד לשרה, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, וחז"ל הקדושים מביאים לנו מה היה ההספד שנשא אברהם אבינו על שרה. במדרש תנחומה בפרשת השבוע, וכך בילקוט שמעוני בספר משלי, בקטע האחרון, אומרים רבותינו שאברהם אבינו ספד אותה, את הפיוט שבעזרת השם נשיר מחר בערב, בכל ליל שבת שרים אותו, אשת חיל מי ימצא. הפיוט הזה מופיע בספר משלי בסופו, אבל חז"ל הקדושים אומרים כאן בפרשת השבוע שזה היה ההספד שנשא אברהם אבינו על שרה אימנו. והמדרש, חלק בתנחומה וחלק בשמעוני במשלי, מסבירים כל קטע וקטע מהדברים שמופיעים בפיוט אשת חיל. אנחנו לא נעבור על כל הפיוט הזה, מי שירצה יקטח את המדרש ויראה מה דורשים על כל דבר ודבר. אנחנו רק רוצים להוציא מכאן כמה נקודות כדי להגיע אל שאלותיו של רבי צדוק הכהן מלובלין בספרו פרי צדיק, במאמר הראשון שלו בפרשת השבוע. אשת חיל מי ימצא, אומר הילקוט, זו שרה אימנו. דכתיב, הננה ידעתי כי אישה יפת מראת. בטח בה לב בעלה, מתי הוא בטח בה? כשהוא אמר לה, אמרינה אחותי את, למען ייטב לי בעבורך, והוא בטח בה שהיא לא תסגיר שהוא בעלה, כדי שיהרגו אותו ויחיו אותה. אז בטח בה לב בעלה. גמלה תותו ולא רע כל ימי חייה, שנאמר, ולאברהם מיטיב בעבורה. אברהם זכה והיה לו גם צאן ובקר ועבדים ושפחות וגמלים וחמורים. דרשה צמר ופשתים, דרשה בין יצחק לישמעאל, שאמרה, גרש האמה הזאת ואת בנה.
היא דרשה צמר ופשתיים ואמרה לאברהם אבינו שיגרש את הגר ביחד עם ישמעאל. וראיתי פעם שמובא בשם החתם סופר כמדומני, שמזה שהיא אמרה לו לגרש את האמה וישמעאל, מכאן מוכח שהיא הייתה גדולה מאברהם אבינו בנבואה. למה? כי היא אמרה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני, עם יצחק. למה נאמר לא יירש? מה אתה רואה מכאן? כתוב בגמרא שאסור לאדם, אסור לאדם לנשל בן מהירושה. אם לאדם יש כמה בנים, הוא חייב לחלק את הירושה בין כולם. אסור לו לומר, הילד הזה לא הולך בדרך שלי, אני לא מוריש לו שום דבר. ככה אומרת הגמרא. אבל אומרת הגמרא, אף על פי שהוא לא הולך בדרך שלך, אבל בעזרת השם, הנכד יכול לחזור, אז אל תנשל אותו, אל תזרוק אותו מהירושה. אומר, כמדומני שראיתי בשם החתם סופר, אמרה שרה אמנו לאברהם, גרש האמה הזאת עם בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת. אני לא רוצה שאתה תוריש לו כלום. למה? כי אני רואה ברוח הקודש שלא יצא ממנו שום בן לעתיד. פירוש הדבר, מה שאתה מוריש אותו זה רק אם אתה אומר, יצא לו בן טוב, אולי הבן הזה כדאי להוריש עבורו. אבל אם היא אומרת כי לא יירש, פירוש דבר, היא רואה עד הסוף, שעד סוף הישמעאלים לא יצא אחד שיהיה מה להוריש לו. אומר החתם סופר, מכאן מוכר ששרה אמנו הייתה גדולה יותר מאברהם אבינו בנבואה. אז מה היא אמרה? אמר אברהם אבינו בהספד, דרשה צמר ופשתים. דרשה צמר ופשתים בין יצחק לישמעאל ואמרה גרש האמה. אומר שם העץ יוסף, מה היא דרשה? היא אמרה לאברהם אבינו, אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא לא מרשה ללבוש צמר ופשתים יחדיו? אמנם זה חוק, הגמרא מונה את איסור השעטנז כחוק. אבל אמרה לו שרה אמנו, למרות שזה חוק, אבל יש טעם שמתחבא מאחורי החוק. גם פרה אדומה שזה חוק, כולנו יודעים מה שרשי מביא, תבוא האם ותקנח צועד בינה. אבל יש הרבה דברים שלא מוסברים על ידי זה. אבל באופן כללי, מה שכתוב כאן, דרשה צמר ופשתים בין יצחק לישמעאל, ואמרה גרש את בן האמה הזאת, גרש האמה הזאת ואת בנה, למה? אומר העת יוסף, היא אמרה לאברהם אבינו, אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא לא מרשה צמר ופשתים יחדיו? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיתערב מנחת חוטא עם מנחת זכאי. למה? קין הביא קורבן שנקרא פשתן, הבל הביא מבחורות צונו, והיות והרצח הראשון בבריאה היה בעקבות זה, כאשר קין קורבנו לא התקבל והבל קורבנו התקבל, אז לכן קם קין על הבל אחי והרג אותו. מה הבל הביא מבחורות צונו? הביא צמר. קין מה הביא? פשטן, ועל זה הוא רצח אותו. אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שני חוטים כאלה ביחד, שלא תתערב מנחת חוטא ומנחת זכאי. אמרה שרה לאברהם, אם הקדוש ברוך הוא לא מרשה שני חוטים ביחד, אחד של חוטא ואחד של זכאי, ודאי שחוטא וזכאי אסור להם להיות ביחד. לכן גרש האמה הזאת ואת בנה שלא יהיה מעורב ישמעאל ביחד עם יצחק. הייתה כעוניות סוחר, שנאמר ותוקח האישה בית פרעה, ועוד וישלח אבי מלך. אומר המדרש ילקוט שמעוני, והייתה שרה מטולטלת כאונייה. סחבו אותה פעם לבית של פרעה ופעם לבית של אבי מלך. פירוש הדבר, היא הייתה מטולטלת כספינה, לכן אומר הייתה כאוניות סוחר. ואתה קם בעוד לילה, אומר המדרש תנחומה, מתי שנאמר וישכם אברהם בבוקר. המעניין הוא שכאן מופיע במדרש אברהם אבינו אומר, על פי מה שכתוב במדרש, ששרה אמנו הלכה איתם לכיוון העקדה. בכמה מדרשים כתוב שהוא נפרד מהבית והיא לא ראתה אותו. אמר, אנחנו הולכים לישיבה, והוא לא ציין. כאן כתוב, וכך כתוב גם בספר היושור, שהלכה אמם לשלחם. זממה שדה ותיקחהו, זממה ונטלה שדה המכפלה ושם נקברה. שנאמר, ואחרי כן קבר אברהם את שרה. מפרי חפיה נטעה כרם, זה ההמשך. אומר המדרש תנחומה, זה ישראל, שנאמר כי כרם השם צבקות בית ישראל. עד כאן הדברים שכתובים שאנחנו רוצים להתעכב עליהם. בא ספר פרי צדיק לרבי צדוק הכהן מלובלין ושואל, מה פירוש הדבר זממה שדה ותיקחהו? מאיפה הוא ידע בכלל מהנושג הזה של מערת המכפלה? זממה שדה, פירוש הדבר, היא כל הזמן תכתנה, כאשר זמם הוא זומם לעשות פעולה כזאת וכזאת. זממה שדה ותיקחהו, היא רצתה את מערת המכפלה, מאיפה הוא ידע על מערת המכפלה? כך שואל רבי צדוק כהן מלובלין. לכאורה השאלה היא לא כל כך קשה, כי 38 שנים קודם לכן הרי אברהם אבינו ראה את מערת המכפלה, הוא גילה אותה ולבקע רץ אברהם, אז הוא ראה אותה, הוא ראה את מערת המכפלה. לכאורה
לא מובן השאלה של רבי צדוק, אבל רבי צדוק אומר, אם לא נאמר לו להגיד לשרה, הוא לא אומר לשרה, אם הוא הקדוש ברוך הוא יוביל אותו לשם. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שהוא יגיד לשרה, הוא היה אומר לה, בבקשה, היום ראיתי את מערת המכפלה. אם לא כתוב שהוא אמר לה, אז כנראה הוא לא אמר לה, לכן הוא שואל, מאיפה לקח את העניין הזה, שזממה שדה ותיקחהו? שאלה נוספת הוא שואל, מפרי כפיה נטה כרם? אז הילקוט שמעוני אומר, מפי נטריה קנתה כרם, והייתה אשל בבאר שבע. אבל הוא אומר, מפרי כפיה נטה כרם, אלו ישראל, שנאמר, כי כרם השם צבקות בית ישראל. פירוש הדבר, שמה שעם ישראל זכה להיבנות, זה היה בזכותה של שרה אימנו, שרה אימנו באמצעות זה שזממה שדה ותיקחהו, בזה היא הקימה את כרם ישראל. כרם ישראל נקרא בשם כרם, זה עם ישראל נקרא, כמו שנאמר במצרים, גפן ממצרים תסיע, כנסת ישראל נמשלה לגפן, אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך. מפרי כפיה נטה כרם, זה ישראל שנאמר כי כרם השם צבקות בית ישראל. שואל רבי צדוק, מה כאן על ידי זממה שדה ותיקחהו, מה נעשה כאן שכאן הוא קם כרם ישראל? כך שואל הפרי צדיק במאמר הראשון שלו. אני מדלג את שאר הפסוקים, אני קופץ לפסוק הבא. כפה פרסה לעני וידיה שלחה לאביון, שהייתה נותנת צדקות ומלבשת ערומים. שרה אימנו הייתה מחלקת צדקות ומלבישה ערומים, נותנת בגדים, נותנת אוכל. לא תירא לביתה משלג. מה זה שלג? אומר המדרש, זה גהנום. ולמה? כי כל ביתה לבו שנים. אומר המדרש, אל תקרי שנים אלא שניים. שבת ומילה. פירוש הדבר, אין לה מה לפחד מגהנום של שלג. למה? כי כל ביתה לבו שנים. יש לה שתי מצוות, שבת ומילה. במדרשים אחרים לוקחים בכל ביתה לבוש שנים, אומרים את זה הכוונה לשניים, אבל זה מתחבר לפסוק הקודם. כפה פרסה לעני וידיה שלחה לאביון, לא תראה לביתה משלג, כי כל ביתה לבוש שניים. מה שניים? נתון תיתן, פתוח תפתח, הענק תעניק, כל מה שנאמר בצדקה נאמר בכפל. ולכן אומרים לך, נתון תיתן, אתה נותן, תקבל בחזרה, אתה פותח, תפתח לך בחזרה. אז הוא אומר, כפה פרסה לעני וידיה שלחה לאביון, אז לא תירא לביתה משלג, כי כל ביתה לבו שניים. למה אין לה מה לפחד מגיהנום של שלג? כי היד שלה פתוחה, והיא פתוחה. יש כאלה שרוצים להגיד, זה זכות שאתה לא מפחד מהמוות. למה אתה לא מפחד מהמוות? כי צדקה, תציל ממוות, אז זה היסוד. טוב, בא הספר פרי צדיק ושואל מה פירוש הדבר שיש גיהנום של שלג. מה זה גיהנום של שלג? מה יש בשלג שיש גיהנום כזה? כי כולנו יודעים שיש גיהנום שנקרא גיהנום של אש. ככה מופיע בכמה וכמה מקומות. כתוב בחז"ל שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ביום השני לבריאת העולם נברא הגיהנום, כך כתוב, ואחד המדרשים אומר, בפרקי דרבי אליעזר כתוב, שלכן לא נאמר כי טוב באותו יום, כך מופיע גם במדרש תנחומה, בפרשת השבוע. ביום השני, מי שברא רקיע, ברא מלאכים, הוא ברא אשל גיהנום ביום השני, ולכן לא נאמר בו כי טוב, כי נברא בו הגיהנום. בפרקי דרבי אליעזר, פרק ד' כתוב, בשני ברא את הרקיע, ומלאכים, ואשו של בשר ודם, ואשו של גיהנום. וידוע לכולם שכשאתה מדבר על גיהנום, הדבר הראשון שעובר לך בראש זה אש, אש של גיהנום. אומר תגמה בסוף מסכת חגיגה, תלמידי חכמים, אין אור של גיהנום שולטת בהם, קל וחומר מסלמנדרה. אז אתה רואה שהיסוד הגדול של הגיהנום הוא שייך לענף של אש. אם ככה שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, מה פירוש הדבר שלא תירא בביתה משלג? הרי שלג זה לא הדבר שמוכר בגיהנום. אבל ידוע לכולם שיש דבר שנקרא שלג. יש שלג, איפה זה מופיע? זה מופיע בילקוט שמעוני בפרשת ראה. או תו תו צדיק ב', אומר המדרש, לא תירא לביתה משלג כי כל ביתה לבו שנים, חזקיה אמר, משפט רשעים בגיהנום 12 חודש, 6 חודשים בחמה ו6 חודשים בצינה. משפט רשעים בגיהנום 12 חודשים, 6 חודשים בגיהנום של אש ו6 חודשים בשלג, בצינה. בתחילה הקדוש ברוך הוא מכניסם בגיהנום והם אומרים זו גיהנום של הקדוש ברוך הוא. ואחר כך הוא מוציאם לשלג והם אומרים זו צינה של הקדוש ברוך הוא. בתחילה הם אומרים ו, בשעה שנמצאים בחום, אז בחום שהם נשרפים אומרים ו,
ובסוף שנמצאים בקור הם אומרים וי. והוא שאמר דוד, ויעלני מבור שעון מיתית היוון. מה זה היוון? ממקום שאומרים בו הוי וי. אז זה היוון, זה חיבור של שתי מילים. טוב, נפלא ביותר. שמעתי בשם הרב עובדיה יוסף שדרש על זה את הפסוק בתהילים בזמור סמכת, כתוב בת השלג בצלמון. אז הוא אמר שיש שלג בצלמוות, וזה מה שהגמרא מתכוונת, שכל מי שקורא קריאת שמע ומדקדק באותיותיה מצננים לו גהנום, כך אומרת הגמרא. אמר הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה, זה הכוונה לבת השלג בצלמון. הקדוש ברוך הוא מביא את העברור, את הקירור, במקום שנקרא צלמון, שזה הגהנום, כדי לצנן את אלה שמדקדקים באותיותיה של קריאת שמע. בא רבי צדוק הכהן ושואל, על מה זה לא תירא לביתה משלג? הוא אומר תשובה, ותשובתו הוא שיש דבר שנקרא קירור בעשיית מצוות. יש מצוות שאדם מקיים אותם בקירור, כגון מה? נאמר אצל המלאק אשר קרחה בדרך. אשר קרחה בדרך, זה הכוונה הוא שצינן אותך והפשיר אותך, והוא מטיל קרירות ועצלות על האדם. אז אם ככה אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אחד שעצל, אחד שקפו, הוא נכנס לשלג. והדברים ראיתי אותם כבר בשם הרב גורדון, שהוא מביא בספר שלו שהגיהנום של שלג הוא לאדם שחימם את עצמו בעבירות, והגיהנום של הגיהנום של אש הוא למי שחימם את עצמו לעבירה, עשה עבירה עם כל התאוות שלו, עם כל חימום הגוף שלו, ואדם שצינן את עצמו בעשיית מצוות הוא נכנס לשלג. אלה הדברים שכתובים ראיתי בדברים של בשם הרב גורדון. אז אומר רב צודק, מה שכתוב לא תירא לביתה משלג זה גיהנום של שלג, והגיהנום של שלג הוא למי שמקפיא את עצמו בעשיית המצוות, וזה התפקיד של המולק, אשר כורחה בדרך ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. ידוע לכולם שהמלאק גם נקרא בשם מחר, כך הוא נקרא, מחר תהילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. שאלה איפה מחר הולך? אם מחר הולך תהילחם בעמלק מחר, או תהילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. אז אומרים המפרשים שאחד מהמאפיינים של עמלק זה המילה מחר. היום הוא כפו, מחר הוא מקווה להפשיר. אז יסוד של עמלק זה אשר קרחה, הוא מצנן אותך כל הזמן, זה התפקיד שלו. אז אם אלו אומר לא תירא לביתה משלג, אין לה מה לפחד מהגיהנום שנקרא שלג. אז שואל הספר רבי צדוק הכהן מלובלין, שואל, מה זה העניין הזה שנאמר דווקא על שרה אמנו, לא תירא לביתה משלג, מה מונח בזה? נחזור על השאלות, שואל רבי צדוק, שאלה ראשונה, מה זה העניין של מערת המכפלה, זממה שדה ותיקחהו? שניים, מה פירוש הדבר שבעקבות זה נטע כרם, בעקבות זה נוסד עם ישראל? שלוש, הוא אומר, השאלה הבאה, מה פירוש הדבר לא תירא לביתה משלג, שהיא לא דואגת משלג של גיהנום? אלה השאלות שלו, ואנחנו בעזרת השם רוצים לבאר את הדברים עד כמה שידנו משגת. בוא נתחיל, נראה דבר דבור על אופניו, ולקראת סוף השיעור יהיה לנו ביור נפלא על גבי הנושא השאלות של רבי צדוק הכהן מלובלין. כדי להעביר את הדברים, היינו רוצים להיכנס לתוך הסוגיה קצת יותר לעומק בסייעתא דשמיא, ולעמוד על כמה וכמה שאלות יסודיות. התורה מקדישה בפרשת השבוע כמעט 20 פסוקים, מקדישה התורה לנושא רכישת מערת המכפלה. התורה מקדישה לזה, בא אברהם, רוצה לרכוש את מערת המכפלה, מדבר עם עפרון, קורא לבני חת, יש רעש גדול מסביב לרכישת מערת המכפלה. ישנו מקום נוסף שנרכש על ידי יעקב אבינו, ושם התורה מקדישה לזה פסוק אחד, לא מערה, לא מכפלה, שטח שיעקב אבינו בנה ונשותיו גרו בו, ביחד הוא וכל הצאן שלו, כשיעקב חזר מחרן לארץ ישראל, ורכש את המקום שנקרא בשם שכם, הוא רכש אותו במאה קסיטה, כמה פסוקים זה לוקח, הוא בירר מי בעל המקום, אמרו לו שבעל המקום קוראים לו חמור, והוא קנה את השטח הזה מחמור במאה קסיטה, לא כתוב שהוא קרא לכל תושבי שכם ובאו כולם והיה דיונים, הוא יקבל בחינם והמערה בלי כסף והשדה עם כסף. כל הדיונים האלה שמופיעים כאן והדיונים לקח את השדה וקנה את השדה ואת המערה הוא שילם ועל השדה הוא קיבל במתנה, כל מה שמופיע כאן דברים בפסוקים, יש לך שטח שככל הנראה היה יותר גדול,
שטח עם הרבה יותר פוטנציאל, יש שם שטח שבעתיד אפשר לבנות עליו, המערה זה לא מקום שניתן לבנייה, ותראו כמה פסוקים מדברת התורה על רכישת מערה, שאם אפשר לכנות אותה, מערת שדים, אם אפשר לכנות אותה בשם הזה. למה אני מכנה אותה בשם הזה? כי חז"ל אומרים שכל מי שעבר שם שמע קולות, בשחל התורה כותב שמי שנכנס לתוך עומד, כך כותב השחל התורה, והוא דורש את זה מהפסוק, ופיגעו לי באפרון בן צוחר, כותב השחל התורה, אפרון בן צוחר, אל תקרא צוחר, אלא רוצח, שכל מי שנכנס למערה הזאת מת. נו, אז מי צריך מערה הזאת, מערת שדים שמתים שמה? אף חברת ביטוח לא מוכנה לבטח את המערה הזאת, אטמו אותה עם בטון מכל הכיוונים, אף אחד לא מחר אותה, נתן לה את מישהו רצה להתפטר מנה בלי כסף, רק שמישהו ייקח ישלם על זה את הארנונה, ותראו כמה פסוקים על מערת שדים, מוכרים אותה, קונים אותה, מי הבעל הבית, מה מוכרים? כל תושבי שכם, כל תושבי חברון, מגיעים כל בני חת, חגיגה שלמה. והשאלה, מה מונח פה? אותו שאלה מופיע גם בנביא, קנו מקום נוסף, מה המקום הנוסף שקנו אותו? גורן ערבנה יבוסי, קנה אותו דוד המלך ב-600 כסף, מכל שבט הוא לקח 50 כסף וקנה את המקום הזה. כמה מקום זה לוקח? תפתחו בסוף ספר שמואל כמה פסוקים, בספר דברי הימים פסוק אחד, ויתן דוד לאורנן שקלי כסף משקל 600, בזה נגמר הקניין, בלי יבוסים, ובאו וכל משפחת יבוס באו והיה סיפור כמה קנו ואיך קנו ולמה קנו, קצר וקולע קנו את הדבר הזה ברגע אחד. מה הסיפור שמתרחש מאחורי המערה הזאת שנעשה כל כך הרבה רעש מסביב למקום הזה? עד כדי כך שחז"ל הקדושים אומרים שעשרה פעמים נאמר בתורה את המילה בני חטא, 10 פעמים כותבת התורה בני חטא, 8 בפרשת השבוע ועוד 2 בהמשך חומש בראשית, סך הכל יש לנו 10 פעמים. אומרים חז"ל, אמר רבי אליעזר, כמה דיות משתפחות, כמה קולמוסים משתברים כדי לכתוב בני חטא? 10 פעמים כתיב בני חטא. למה? כנגד 10 הדיברות. ללמדך שכל מי שהוא מברר מקחו של צדיק, כאילו מקיים 10 הדיברות. אחד, שמברר מקחו של צדיק, מכרת לאברהם אבינו את מערת המכפלה לקבורה, כאילו קיים 10 הדיברות. רבותיי, פלאי פלאות. מי שמכר ליעקב אבינו את שכם, למה לא כתוב חמור 10 פעמים, והיית אומר חמור 10 פעמים, שכל מי שמוכר את המקום שנקרא שכם, כאילו קיים 10 הדיברות. מי שמכר לדוד המלך את גורן ערבנה, תכתוב 10 פעמים ערבנה, או בית ארנון, תכתוב ותגיד כל מי שמוכר לדוד המלך את מקום בית המקדש, כאילו קיים 10 הדיברות. מה יש כאן בדבר הזה, כאילו קיים 10 הדיברות? מה מונח כאן? רכישת מערת המכפלה. בשנים עברו דיברנו על זה, אין טעם לחזור על הדברים, אנחנו רק רוצים לומר בקצרה כדי שנוכל להמשיך. האברבנאל אומר שהסיבה שיש כאן כל כך הרבה דיונים סביב המערה הזאת, כי זה פעם ראשונה בהיסטוריה שקברו בן אדם לנצח. זאת אומרת, עד אז כל הקבורה שהיו מכירים זה קבורה לשנה אחת ותו לא, קוברים לשנה עד שהבשר מתעכל, אחרי זה היו מפנים את העצמות ונותנים את זה למשפחה. כאן אברהם אבינו רוצה לרכוש מערה, ומערה שתהיה לאורך שנים עד תחיית המתים בעזרת השם, אז הוא רצה לרכוש את המקום הזה, לכן זה נעשה בכזה כל רעש גדול. למה? אומר האברבנאל שאברהם אבינו ידע שאם הוא יקנה את מערת המכפלה והוא לא יביא את כל בני חטא לשמה, ברגע שהוא יקבור יביאו לו צו מעצר. למה? אנחנו לא מרשים לקבור בני אדם למשך שנים, כל הקבורה לשנה אחת, ירצו לפנות אותה. למה? ראש העיר יגיד כן, אז הסגן שלו יגיד לא, היועץ המשפטי לממשלה יגיש כתב אישום, כל מיני דברים שיהיה לך, מי צריך את כל הבלגן הזה? יבוא עמותת טבע ודין, יוציא צו עיכוב שלא שמים אנשים בבית קברות כזה, יבוא תנו לחיות לחיות, כל אחד יבוא איזה עמותה אחרת, יוציא צו מעצר מנהלי. אומר אברהם אבינו, אני הולך לקבור, שיבוא פה כולם, ראש העיר, הסגן שלו, המהנדס, אחראי על הגנים, אחראי על הממטרות, ארכיאולוגיה וגרפולוגיה, כולם שיבואו ביחד פה, יתאספו, מישהו שיש לו התנגדות עכשיו, שכולם יגידו פה, שלא אני מגלך לקבור אותם, מחר יוציאו לי צו פינוי, כולם פה, עכשיו תגידו אם יש בעיות. אומר אברבנאל, אלוך הוא הלך לעשות דבר שהוא ראשוני,
הוא ידע שאם יקברו אותו באדמה, מיד יקפצו כולם. גדול, מה? באדמה? אפשר לשתול שם מלפפונים? אז יש עמותה שתנו למלפפונים לצמוח, והם יוציאו צו עיכוב מעצר, לא נותנים לך לצמוח. אומר אברהם אבינו, אני קובר אותה במערה. במערה לא צומח שום דבר, נכון? במערה לא צומח, שם אני מכניס אותה, אין בעיה. אמרו לו, כן, אתה שם אותה במערה, אבל המערה צריכים ללכת בשדה. אז אתה לוקח חלק מהאדמה כדי שילכו למערה, אז אתה תופס את השדה. אמר רבותיי, אני לא תופס שום דבר. המערה הזאת נמצאת איפה? איפה? בקצה, בקצה השדה. נכון, שם אני רוצה. לא לוקח לכם שום שדות, הכל בסדר גמור. כל זה נעשה כדי שלא יצאו התגנויות לקבורה של שרה אמנו. אלה דברי אברבנאל, יש עוד מלבים שדיברנו בשנים עברו, אבל נסתפק בזה. אם נשים לב למה שכתוב בתורה, אברהם אבינו כשהוא מדבר על הקבורה, אברהם אבינו מדבר על דבר אחד, על מכפלה. אם יש את נפשכם לקבור את מתי מלפני, שמעוני, ופיגעו לי באפרון בן סוחר, ויתן לי את שדה מערת המכפלה אשר לו, אשר בקצה שדהו, בכסף מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר. רבותיי, מראשית הבריאה לא מוזכר המילה קבר. שרה אמנו נפטרה בשנת 2085 לבריאת העולם, עד אז לא מופיע בתורה מילה אחת של קבר. אדם הראשון נקבר, חווה נקברה, נוח נקבר, מתושלח נקבר, האנשים נקברו, הרי תקראו את כל חומש בראשית בסוף, כך וכך חיים חי וימות, כך וכך שנים חי וימות, איפה שמו אותם? הם יושבים בבית כנסת? קברו אותם, תכתוב איפה קברו, מה קברו, איפה שמו אותם, שום דבר לא. בשעה שנוח הסתלק לבית עולמו, קברו, קברו, ודאי שקברו, מתושלח נקבר, חיכו שם הבול יתחיל, חיכו 8-7 ימים, עד שיתמו אבל ימי מתושלח. איפה הוא קבור? איפה הקבר של מתושלח? התורה לא מתעסקת בקבורה. מתי פעם הראשונה שהתורה מדברת על קבורה? כאן בפרשת השבוע, וקברה את מתי מלפני, וזה דבר שמעורר תהייה מה מונח כאן בכל הנושא הזה של הקבורה. מי ששם לב, יש כאן דבר מעניין מאוד. כשאברהם אבינו מדבר על רכישת המערה, הוא מדבר על מכפלה. מכפלה. ויתן לי את מערת המכפלה אשר לו אשר בקצה שדהו. אפרון לא מדבר על מכפלה. אפרון מדבר על מערה. הוא לא יודע ממכפלה. אברהם אבינו כל הזמן מדבר על מכפלה, ואפרון כל הזמן מדבר על מערה. למה? בפשטות, הוא לא יודע בכלל שיש שם מכפלה. אפרון יודע רק שיש מערה ולא נכנסים שם, כי כולם מתים שם ויש שם קולות ויש שם שדים, אז הוא לא נכנס בכלל. אברהם אבינו היה בפנים, אברהם אבינו היה בפנים, תכף אנחנו נראה בשעה שהוא רץ אחרי הפר, אז הוא נכנס לתוך מערת המכפלה. שם הוא ראה את המכפלה, הוא ראה את אדם הראשון שוכב על מיטתו, הוא נכנס מערה לפנים, ממערה הוא ראה את המקום הזה. אם הוא ראה את המקום הזה, הוא יודע שזה לא מערה, הוא יודע שזה מערת המכפלה, זו מערה קבורה, כפולה. באים חזל, בגמרא בעירובין דף נ"ג, ושואלים שאלה. שואלים חזל, מה זה מערת המכפלה? מה זה השם הזה, מערת המכפלה? מחלוקת רב ושמואל. אחד אמר מערת המכפלה, שתי בתים זה לפנים מזה, דהיינו מערה בתוך מערה, ואחד אמר, בית ועלייה על גביו. מחלוקת בחזל, האם הכוונה הייתה מערה חיצונית ומערה פנימית? או השאלה היא לא מערה חיצונית ופנימית, אלא הכוונה לבית ועלייה. יש מערה עליונה ומערה תחתונה. טוב, כל אחד שואל את עצמו, למה זה משנה? אם זה מערה לפנים ממערה או מערה מעל מערה, למה זה משנה? אתה רוצה רק להגיד שיש כמה שני מאורות. אומרת הגמרא, בישלמה למאן דאמר זה על גב זה, היינו מכפלה. אלא למאן דאמר שתי בתים זה לפנים מזה, מהי מכפלה? זה שני חדרים. אתה אומר שיש לו חדרים כפולים? זה שני חדרים. אלא, אומרים חז"ל, שכפולה בזוגות. היו גרים שם ארבע זוגות, זוגות כפולים, אז זה הכוונה, כפולה בזוגות. טוב, אנחנו נגיע לגמרא אחרת. הגמרא הבאה מופיעה במסכת בבא בתרא, דף נ"ח. מספרת הגמרא, שאדם נוסף נכנס לתוך מערת המכפלה. האדם שנכנס למערת המכפלה קוראים לו רבי בנאה. אומרת הגמרא, רבי בנאה הלך לציין מערות קבורה, ושהוא הלך לציין מערות קבורה, אומרים חז"ל, הוא נכנס למערת המכפלה כדי לדעת מה הגודל של מערת המכפלה. אומר שם הרשב"ם, תדע לך שרבי בנאה אדם גדול מאוד,
וחשוב, לפיכך נתנו לו רשות להיכנס בקברי צדיקים, אבל אחר לא. לקבל רשות להיכנס לתוך קברי צדיקים זה לא דבר פשוט. למה? כדאמרינן בחולין דף זין, גדולים צדיקים במיטתן יותר מחייהם. אז הצדיקים במיטתם יותר מחייהם. אתה רואה שהוא נכנס לתוך מערת המכפלה להסתכל על אדם, על אברהם אבינו, זה דבר שהוא פלא, להסתכל על הפנים של יצחק אבינו, של יעקב אבינו, זה פלאי פלאות. הוא אומר לנו הרשב"ם במקום, והיה נכנס במערות, הוא מודד מידת אורכן מבפנים, ואחר כך מודד מבחוץ כנגדם, ועשה שם ציון סיד, כדי להכיר מקום הטומאה, ולא יבואו טהרות דרך כאן, כדי שלא יעיל על הקבר. מספר את הגמרא, נכנס רבי בנה לתוך המערה של אברהם אבינו, לאחר שקיבל רשות מאליעזר להיכנס. הגמרא מספרת שם שאי אפשר היה להיכנס לקברו של אברהם אבינו מסיבה מסוימת, ואליעזר מנע מרבי בנה להיכנס, אמר לו, לך תגיד לאברהם אבינו שהרבי בנה נמצא כאן ורוצה להיכנס. אמר לו אברהם, אף על פי שזה לא נכון להיכנס בעת הזאת, אבל אם רבי בנה רוצה שייכנס, והוא נכנס, הוא נכנס לתוך המערה, וסימן את מערת הקבורה. רבותיי, להיכנס לתוך מערת המכפלה ולהסתכל בפנים של אברהם, יצחק ויעקב. הוא גמר מערה אחת, הוא נכנס למערה השנייה. הוא רצה להיכנס למערה ששם קבורים אדם וחווה. יצא בת קול ואמרה לו, נסתכלת בדמות דיוקני, בדיוקני עצמה אל תסתכל. הסתכלת בדמות דיוקני, שואלת הגמרא, מה זה דמות דיוקני? אומרת, מה זה יעקב אבינו? זה שופרי די יעקב, מן שופרי די אדם הראשון. בדיוקני עצמה, באברהם אבינו, שלא, באדם הראשון שלא תעיז להסתכל. אומר רבי בנה, אמנם לא נכנסתי, אבל ראיתי את העקב שלו. והעקב של אדם הראשון היה מסנבר את השמש. האור שיצא לו מהעקב הוא כזה אור עוצמתי, שהוא היה מכה גלגל חמה. לשון המדרש, בגמרא כתוב, אמר רבי בנה, נסתכלתי בשני עקביו ודומים לשני גלגלי חמה. במדרש כתוב, היה מכה גלגל חמה. טוב, למדנו מכאן את העניין הזה. אמר רבי בנה, מה אתם חושבים שאני רוצה סתם להיכנס? אני רוצה לדעת את הגודל של המערה כדי לסמן אותה. אמרו לו, יצא בת קול ואמרה לו, כמידת החיצונה, כך מידת הפנימית. כמו שמדדת אצל אברהם אבינו, אותו גודל, 20 מטר, אותו דבר המערה השנייה. זה אותו גודל. איך נכנסת שם אדם הראשון, אם זה הגודל, אם זה הגודלים, צריך לדעת, המדרש עצמו מדבר על זה, לא ניכנס כרגע. פירוש הדבר, למדנו מכאן, שאם אמרו לו כמידת החיצונה, כך מידת הפנימית, סימן שמה? שזה לא מערה מעל מערה, אלא מה? מערה בתוך מערה. אמרו לו כמידת החיצונה, כך מידת הפנימית. שואלת הגמרא, ולמאן דאמר שתי בתים זו למעלה מזו? הרי יש מאן דאמר אחד שאומר שמערה הייתה מעל מערה. אמרה הבת קול, כמידת העליונה, כך מידת התחתונה. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו שאלה, והשאלה ודאי מתבקשת. רב ושמואל חולקים אם המערה הייתה אחת בפנים ממערה, או שהמערה לא הייתה אחת בפנים ממערה, אחד למעלה, אחד למטה. למה זה משנה? למה זה משנה לך? אם זה אחד למעלה ואחד למטה, או אחד לפנים ממערה, למה זה משנה? אז כמובן שיש כאן איזה עומק רעיוני שמונח פה. זה שאומר מערה לפנים ממערה, יש לו מהלך להסביר מה זה מערת המכפלה, וזה שאומר שיש כאן מערה מעל מערה, יש לו מהלך להסביר את עבודת מערת המכפלה באחד מעל השני, והשאלה מה מונח כאן, מה היסוד של הדברים. כדי להבין את הדברים, נלך עוד שלב אחד. בפרקי דרבי אליעזר בפרק למדבב אומרים חז"ל, בשעה שאברהם אבינו אירח את המלאכים בבית שלו, אברהם אבינו אירח את המלאכים, וברגע שהוא ראה שלושה מלאכים וירא השם אל אברהם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מנרתיקה כדי שאברהם אבינו לא יצטרך להתאמץ בהכנסת אורחים, שהקדוש ברוך הוא ראה כמה הוא מסתער, אז מה הוא עשה? הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מנרתיקה כדי שהוא לא יצטרך אברהם אבינו להחפש אורחים. אבל הוא ראה שהצער של אברהם אבינו הוא כל כך חזק, אז הקדוש ברוך הוא שלח לו מלאכים. טוב, מה כתוב בפסוק? הוא ראה את המלאכים וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. וירא וירא אז לקראתם. רבותיי, אדם בגיל 99
עוזב את הקדוש ברוך הוא ורץ אחרי המלאכים. לרוץ אחרי מלאכים זה לא דבר פשוט, כי מלאכים לא הולכים לאט. כידוע לכולם, כתוב בפסוק שהמלאכים יוצאים רצו ושוב, הם הולכים מאוד מהר, ואברהם אבינו בגיל 99, גם לא גיל כל כך ספורטיבי, וגם נמצא בשלישי למילה, כוכבתיו הגופניים לא בשיא הכוח, ואברהם אבינו עוזב את הקדוש ברוך הוא. מכאן לומדים חז"ל שגדולה הכנסת אורחים יותר מהגבלת פני שכינה, ואברהם אבינו רץ אחריהם, ואתם יודעים מה קרה בדרך, נפתחה התחבושת של ברית המילה. אברהם אבינו רץ אחרי האורחים, והתחבושת שהייתה מונחת על מקום המילה, אברהם אבינו לא נימול על ידי מוהל מומחה, אברהם אבינו מל את עצמו, הקדוש ברוך הוא עזר לו, יש דעה אחת שעקרב הניח שם, כל מיני דעות שמופיעים בחז"ל, לא הזמן לעמוד בזה עכשיו. בכל אופן, אברהם אבינו מל את עצמו, ושהוא רץ אחרי המלאכים, שברוך השם לא הולכים לאט, הוא רץ אחריהם, ונפתח הברית, נפתח התחבושת. נו, תארו לעצמכם, אדם מבוגר אחרי ריצה עם תחבושת, מיד התחיל דם לנזול על הרגליים שלו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בשכר חייך, שבזכותך אני אחוס על בניך בשתי דמים. הדם הזה שנזל לך על הרגליים, אתה תביא הרבה זכויות לעם ישראל. ואפרה מסוניהם, שנאמר, ואעבור עלייך, וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. אז אברהם אבינו באותו בוקר של ברית המילה, אברהם אבינו מנהל מרדף אחרי מלאכים, והתחבושת נפתחת ודם זורם לו על הרגליים, ואברהם אבינו בגיל 99, זה לא ילד שקצת מטפטף דם, אדם מבוגר במרדף אחרי מלאכים, נפתחת תחבושת. נו, אז אברהם חובש את עצמו, אבל ברוך השם שאחד משלושת המלאכים שהגיע לבקר אותו קוראים לו רפאל. רפאל ריפא את אברהם, ומיד כשרפאל הגיע אליו הביתה, מה קרה? ובאופן אוטומטי, ברוך השם, נרפא מקום המילה בסייעתא דשמיא. אז אברהם אבינו החלים. טוב, בשעה שאברהם אבינו מארח את האורחים, ברוך השם, מקום הברית, ברוך השם, נרפא, ואברהם אבינו נערך עכשיו להגיש לאורחים אוכל. מהרי שלוש שאים קמח סולת, לושי והסיוגות, פסח היה, לעבוד מהר, צריך אוכל. ולבקר רץ אברהם, אברהם רץ, נו, או אברהם אבינו נכנס לתוך המקום ששם נמצאים הבהמות, אבל הוא עשה את זה בריצה, מה אתה רץ? עכשיו רק בבוקר רץ, ראית מה קרה, מה עכשיו אתה רץ? הוא הרי נדמו לו ערבים, הוא לא יודע אם מקום הברית יתרפא או לא, הרי נדמו לו כערבים, הוא אומר להם לשטוף את הרגליים, אז הוא לא יודע שאחד מהם זה רפאל, ומבחינתו כבר בבוקר נפתח פעם אחת התחבושת, מה עכשיו אתה רץ? תלך לאט לאט ולבקר צעד אברהם, בעיקר בן בקר, מה זה רץ? מה אתה רץ? לא, הוא רץ, ברוך השם. הוא רץ, מוציא שניים מתוך הרפת איפה שנמצאים הבקר, ואחד הפרים ברח לו. נו, ברוך השם, מה אתם הייתם עושים, לא בגיל 99 אחרי ברית מילה, בגיל 36 אחרי כושר גופני, אתם הייתם רצים אחרי פר? או אומרים אותו בורח, אומרים לו מחו לך, מחו לך, מחו לך שלוש פעמים, זו לרגעי לחיים אל שולם לשמחו לסוסם, שילך לחיים טובים ולשלום, אני לא הייתי רודף אחרי פר, גם לא בגיל 99. מה אברהם אבינו רץ אחרי שליש של מילה, בבוקר נפתח התחבושת, הוא רץ אחרי פר, הוא רץ אחריו, מה הבעיה? אין יותר פרים, היה לו במקרה רק שלוש במחסן, והתוכנית המקורית הייתה לתת לשון בחרדל. נו, אז חסר לשון. מה עושים כשחסר לשון? אתם יודעים מה עושים כשחסר לשון? לוקחים את שתי הלשונות של שתי הפרים, ואומרים לגברת שתחתוך את זה לשתיים, ואז יש ארבע מנות, שלוש למלאכים ואחד בשבילך, ברוך השם. מה הבעיה? צריך דווקא לשון שלמה? מה קרה? ואם תיתן חצי לשון, מה אתה עושה פחות? לשון שלמה שלוש קילו בקר, חצי לשון קילו וחצי, קילו וחצי זה תרנגולת. מישהו פה יכול לגמור תרנגולת בסעודה אחת? לא נראה לי. נתן בו עינה ונעשה גל של עצמות, לא נראה לי מישהו שמתמחה לאכול תרנגולת שלמה מכה אחת. קילו וחצי בקר? נו, אז מה קרה? צריך לאכול דווקא שלוש קילו בקר? טוב, רבותיי, כל מי שנמצא באולמות יוקרתיים יודע שכאשר מגישים רצועות לשונות של בקר, יש שם מתקן שלם של חסה עם נבטים, ואתה מוצא שם שלוש ארבע חתיכות של רצועות של בקר, שרק אם אתה יעלומן, אם לופו, אתה מוצא אותן. וזה נקרא לשונות של בקר על מצה של חסה טרי, ברוך השם, זה נראה לך שזה גדל בתוך גינה.
אז זה לוקחים 300 שקל מנה, ברוך השם, על הגינה של החסה עם הנבטים. טוב, מה שנוגע אלינו, הוא צריך לתת להם שלוש לשונות בחרדל. ואם זה לא יהיה שלוש לשונות בחרדל, יהיה חצי לשון בחרדל. לא טוב. למה צריך שלוש לשונות? כדי לתת שלוש לשונות בחרדל, אז אברהם אבינו רץ אחרי הבקר. מאיפה הוא רץ? מאלוני ממרא עד מערת המכפלה. מה המרחק מאלוני ממרא עד מערת המכפלה? על פי מה ששמעתי פעם, המרחק הוא בערך 3 קילומטר. 3 קילומטר המרחק מאלוני ממרא, איפה שישב ממרא, הוא היה בחברון הרי. הברית הייתה בחברון, אז משם הוא רץ למערת המכפלה, מרחק של 2.5-3 קילומטר. נו, רבותיי, אתם יודעים לרוץ 3 קילומטר, מפה עד פתח תקווה, אתם מסוגלים לרוץ, אבל הייתה בשלישי למילה, 99. נראו פה מישהו מוכן ללכת לעשות את זה? בגיל 69, נהפוך את המספרים. 66, במקום 99, נהפוך אותם, נעשה 66. מי מוכן? יש אוטובוס לפתח תקווה 66. נו, מי מוכן לעשות את הכושר הזה? רבותיי, אברהם אבינו שלישי למילה רץ על זה פארק כדי לתת למלאך השלישי, שהוא חושב שהוא ערבי בכלל, לתת לו לאכול לשון בחרדל, כן. אומרים חזל, הוא הגיע למערת המכפלה, ושהוא הגיע למערת המכפלה, הפר ברח, ברוך השם. הספר חסד לאברהם כותב, ולבקר רץ אברהם, כתוב, ולבקר אותיות אל הקבר, כך כותב בעל הטורים. שם הוא גילה את מערת המכפלה. כותב הספר חסד לאברהם, היום הזיכרון שלו, רבי אברהם אזולאי, אברהם אזולאי, הסבא של החידה, היום כ"ד, בחודש חשוון, זה היורצה שלו. קראתי עליו בילדותי, אני לא זוכר אפילו באיזה ספר, קראתי עליו שהוא נפטר כתוצאה מזה שהוא ירד למערת המכפלה. הוא ירד למערת המכפלה ובגלל זה הוא נפטר. הפכה, היה פכה פה שאיבד, היה לו חרב, וזה נפל לו בתוך מערת המכפלה. הוא שלח כל מיני חיילים להוציא אותם, וכל חייל שזרק אותו בפנים להוציא את החרב, מת. אז הוא תפס את רבי אברהם אזולאי, והוריד אותו בפנים, הוא התקין את עצמו כדי להיכנס, והוא נכנס והוציא לו את החרב, ואחרי שבוע הוא נפטר לבית עולמו, היורצת שלו היום בלילה, זה יום ההילולה שלו, כ"ד בחודש חשוון, שזכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. טוב, אומר הספר חסד לאברהם, יש לו כמה מאמרים נפלאים על מערת המכפלה, לא זה הזמן לעסוק בזה, אבל הוא כותב שמה, שבשעה שאברהם אבינו רץ אחרי הפר, בתוך הפר הייתה רפאל המלאך. הוא אומר, רפאל זה אותיות פר אל. כך הוא כותב, רבי אברהם אזולאי, פר אל, בתוך הפר נכנס רפאל המלאך, הוא ריפא אותו, עכשיו הוא, מה שנקרא, הוריץ אותו לכיוון מערת המכפלה. טוב, הוא מגיע למערת המכפלה, הוא מצא שם אדם וחווה שוכבים על המיטות וישנים, ונרות דולקים עליהם, וריח טוב עליהם כריח ניחוח, לפיכך חמד את מערת המכפלה לאחוזת קבר. אברהם אבינו הגיע לשם, ראה את אדם וחווה יושבים, והוא ראה אותם ככה, הוא חמד את המקום הזה. אומר בעל הטורים במקור, ואל הבקר רץ אברהם, אל תקריא אל הבקר, אלא אל הקבר, שרץ אחריו למערה, ואל הבקר רץ בגימטריה למערה רץ. עד כאן הדברים, רבותיי, באופן נפלא. כדי להבין מה מונח כאן, היינו רוצים לנסות להבין מה הסוד הטמון כאן. הפעם הראשונה שאתה רואה קבורה בתורה, זה מופיע כאן, אדם הראשון נקבר, חווה נקברה, לא מופיע בתורה את הקבורה שלהם. בחז"ל כתוב שאדם קבר את חווה, והשאלה מי קבר את האדם, אם שת קבר אותו, הקדוש ברוך הוא קבר אותו. לא כתוב אף מילה, אצל משה רבינו כתוב, ויקבור אותו בגיא מול בית פאור, מי קבר אותו, הקדוש ברוך הוא קבר אותו, כתוב קבורה. שהאדם הראשון נפטר לא מופיע קבורה, והשאלה מה מונח כאן בעניין הזה. כדי להבין מה מונח כאן, אני רוצה ברשותכם להיכנס לסוגיה נוספת. והסוגיה שנעסוק בה, נתחיל בדברים של ילקוט הראובני. בילקוט הראובני בפרשת השבוע. הוא עומד על השם הזה שנקרא קריית ארבע היא חברון. כותב ילקוט הראובני, קריית ארבע על שם ארבעה יסודות שמהם מורכב האדם. היא חברון, היא חברון הוא מקום החיבור של השמיים והארץ. לכן הוא נקרא חברון. אז בואו נתחיל מהיסוד הזה של ילקוט הראובני. אומר ילקוט הראובני, מה שהמקום נקרא קריית ארבע, על שם ארבעה יסודות שמהם מורכב האדם. איזה יסודות מהם מורכב האדם? אפר, רוח, אש ומים. אלה ארבעת היסודות שמהם מורכב האדם. מה?
אלה ארבעת היסודות שמהם מורכב האדם, עפר, רוח, אש ומים. אלה הדברים שידועים לנו גם בכתבי רב חיים ויטל. מהם ארבעת היסודות האלה? מה הם מכילים? היסוד המרכזי מארבעת היסודות הוא יסוד האפר. הוא היסוד המרכזי. למה הוא יסוד המרכזי? כי כתוב בתורה, וייצר השם אלוקים את האדם, אפר מן האדמה. אמנם יש בו מים, אמנם יש בו אש, אמנם יש בו רוח, אבל הוא לא נוצר מהרוח. כתוב, ויפח באפיו נשמת חיים, אומר התרגום לרוח ממללה. יש בו גם מים, כי עברנו בשיעור הראשון בפרשת בראשית, למדנו שהקדוש ברוך הוא לקח את הגשמים ויראה בתוך זה את האפר. אדם גובל בשעה הראשונה עלה במחשבה, בשעה שלישית, שנייה התייעץ עם הלכי השרת, בשעה שלישית קיבל ספרו, ברביעית גיבלו, אז הוא גיבל אותו במים. אז האדם גובל במים, אבל איך קוראים לאדם? לא קוראים לו לא מים, לא קוראים לו רוח, לא קוראים לו אש. אתה יכול להגיד שהאדם הזה עושה הרבה רוח, אבל אתה לא אומר שהוא בנוי מרוח. הוא בנוי מאפר, וזה השם שלו. כתוב בחז"ל, במדרש, שבשעה מופיע בבראשית רבה בפרשה י"ז, בשעה שהקדוש ברוך הוא הביא לאדם את כל הבעלי חיים, ואמר לו לתת שמות לכולם, אחרי שהוא נתן שמות לכולם, הוא שאל את האדם הראשון, ומה השם שלך? מה הוא ענה לו? אני ראוי להיקרא אדם. למה קראו להיקרא אדם? כי מאדמה, הוא נברא מאדמה, זה השם שלו. וייצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה. אז זה היסוד. אדם שהוא אפרורי, אדם שהוא עשוי מאדמה, הוא באופן טבעי עצל מאוד. כך כותב הרמח"ל במסילת ישרים בפרק ו'. ותראה כי טבע האדם כבד מאוד, כי אפריות החומריות גס, על כן לא יחפוץ האדם בתורח ובמלאכה. אפריות האדם, האדם הוא אפרורי, הוא בנוי מאפר, השם שלו אדם, כי הוא נברא מן האדמה, והאדמה היא חומרית, היא לא זזה. כל הדברים האחרים זזים, רוח זזה, אש מתפשטת, עולה למעלה, מים ודאי מתפשטים, אפר עומד על מקומו, הוא לא זז, זה היסוד שלו. לעומת זה המנותק מן האפר, כמו מלאכים, אדם שהוא מלאך, לא אדם, אלא הכוונה למלאך, הוא רץ כל הזמן. איפה מצאנו? והחיות רצו ושוב כמראה הבזק, אומר הפסוק בנביא. פירוש הדבר שהמלאכים רצים. אז אם אברהם רואה את המלאכים והוא רץ לקראתם, אז זה לא רק שהוא רץ לקראתם כדי להשיג אותם. הוא צריך להשיג דמויות שכל הזמן רצות, כי המהות שלהם זה רצו ושוב. האדם יסודו מאפר וסופו לאפר, המהות שלו זה עצלות. העצלות, וכך כותב שערי קדושה לרב חיים ויטל בתחילת הספר שלו, שהיסוד של הארם, היסוד האפר, ממנו העצבות בכל פרטיו, ותולדותיה האחת, העצלות לקיים התורה והמצוות. אדם שאפרורי הוא עצל, והעצלות עוצרת אותו מלקיים המצוות. הדיכאון, הדאון, כל המצב הזה, היסוד שלו הוא מאפר. בספר של רב חיים פרידלנדר, זכר צדיק לברכה, המשגיח של ישיבת פוניביץ' בספרו שפתי חיים, בפרשת השבוע, יש לו מאמר על מערת המכפלה. במאמר שלו על מערת המכפלה והדרך להשגת מערת המכפלה, דרך הריצה של אברהם אבינו למערת המכפלה, זוקקת ביור, והגאון רב חיים פרידלנדר עומד לבאר מה מונח בזה. אז בראש ובראשונה, הוא מביא את דברי הרמח"ל בדעת תבונות, כותב הרמח"ל כך, כי האלוקים עשה הגוף הזה חומר אב וחשוך, בלתי ראוי לאור באור קדושתו יתברך. הגוף הוא חומרי, הוא חומרי, הוא חומר גס וחשוך, אין לו מקום שיהיה בו אור של השם יתברך, אבל צירף אליו נשמה טהורה, החצובה מתחת כיסא הכבוד, והורידה ונפחה בתוך הגוף הזה לתארו ולקדשו. ועיקר בואה, למה היא באה לכאן? לזכך את אותו זיכוך ממש, לעלותו משבל מדרגתו החומרית והחשוכה אל המדרגה העליונה, להיות כמלאכי השרת. איך אתה יודע אם בן אדם יתרומם לדרגה הזאת, הוא יצא מתוך החשיכות? מי שהגוף שלו מתחיל להעיר, כי הנשמה היא חלק אלוקה ממעל, הנשמה היא רוחנית, הנשמה היא מהירה, הגוף הוא גשמי, הוא לא מאיר.
אם אתה רוצה לדעת איך הגוף שלך נעשה רוחני, יש רק דרך אחת. איך תדע אם הוא רוחני? אם האדם מאיר בפנים שלו, מי הפך את הגוף שלו? דוגמה, מי הפך את הגוף שלו להיות רוחני? משה רבינו. אז מה קרה לו? אומר רבינו הרמח"ל בדעת תבונות, וכבר מצאת שמשה רבינו זיקח את חומריותו ושב לדרגת מלאך. ואז ראו כל ישראל כי קרן אור פני משה. אם אתה רואה שמשה רבינו קהל או קירון אור פנים, סימן שהחומר, הבשר, הפך להיות רוחני. כשהבשר הופך להיות רוחני, אז הוא מאיר. אם נשתמש באותו רעיון, כאשר נכנס רבי בנה לתוך מערת הקבורה, וראה את העקביים של אדם הראשון, מה הוא כתב עליהם? שהם היו דומים למה? לשני גלגלי חמה. איך הם מאירים כגלגלי חמה? אדם שזיקח את עצמו ב-130 שנה של תענית, הוא זיקח את הגוף שלו החומרי, עד שהעקב, שזה המקום הכי נמוך בגוף, המקום הכי נחוך, הכי ירוד בגוף, נעשה לאור. איך הוא נעשה לאור? הוא נעשה לאור על ידי זה, שמה? שהוא נעשה מזוכח, והגוף שלו נעשה כולה רוחני. ממשיך רבי חיים פרידלנדר, דהיינו, שהנשמה תמיד מאירה וזוהרת, אך הגוף הוא המעכב את השפעת אור הנשמה. אמנם, כשהנשמה מזככת את הגוף, הגוף עצמו זוהר מהשפעת אור הנשמה, והיא כדוגמת מראה הזוהרת מאור המוקרן עליה, וככל שהגוף יותר מזוכח, כך הוא זוהר יותר מאור הנשמה. הנשמה בפנים מאירה, מי מפריע לה להעיר? הגוף. אם הגוף הוא מזוכח מן החומר, אז זה מאיר כלפי חוץ, אז זה הפשט הוא שהאור הפנימי יוצא החוצה. ומשה רבינו זיקח את גופו, זכה לזיקוך לאור פני משה. ואדם הראשון זיקח עד כדי כך, שאפילו אחר מיטתו, החלק התחתון והפחות של גופו, הנקרא בשם עקב, העיר מאור הנשמה כגלגל חמה. עד כאן הדברים שכותב רבי חיים פרידלנדר, פירוש הדבר, שעברה אותו רבי בנה שנכנס למערת הקבורה, שהוא נכנס למערת הקבורה, באברהם אבינו הוא יכל להסתכל, ביצחק אבינו הוא יכל להסתכל, לאדם הראשון מה אמרו לו? בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל, למדך את המעלה שלו. באה הגמרא במסכת שבת, לא ניכנס לכל הסוגיה, מספרת הגמרא שקבוצה של אנשים שהיו חופרי בורות, חפרו בחצר של רבי נחמן. שחצרו בחצר של רבי נחמן, הם הגיעו לקבר. בקבר הזה היה קבור אחי בר יושיע, היה קבור שם. וכמובן שבאותו רגע שהיו לקבר שלו, הוא נתן צעקה. אותם חופרים כמובן ברחו, שומעים מישהו צועק מלמטה בתוך קבר. בדרך כלל המתים דוממים, פתאום הוא שומע הכל, אז הם ברחו, רצו לרב נחמן הביתה, אמרו לו, נתת לנו לחפור פה בחצר, יש פה אנשים פה למטה, זה בית קברות. הוא יצא מהבית שלו והגיע לתוך החצר. הוא שאל, מי אתה? אמר לו, אני רב חי בר יושעיה. אמר לו, מה? איך יכול להיות שאתה שלם? כתוב שהאדם חוזר לאפר, איך יכול להיות שאתה שלם? נו, אז הוא אמר לו, מה, אתה לא מכיר את הפסוק שאמר שלמה המלך? ורקב עצמות קנאה. אדם שיש בו קנאה, אז העצמות שלו מרכיבים. כל אדם שלא מקנה, אז עצמותיו לא מקיבים. פירוש הדבר, שהגוף יש לו קיום גם אחרי המוות. על ידי מה? על ידי אור הנשמה. הקינה גורמת לריקבון. אחד שלא מקנה, נשאר שלם. מה מונח כאן? מסביר הגאון רב חיים פרידלנדר יסוד עצום. דע לך, שהאדם שהוא בנוי מאפר הוא אנוכי. האדמה כל הזמן רוצה עוד, נכון? אתה שם במים, היא קולטת, אתה שם בשמן, היא קולטת, כל שעין, מה שאתה שם, היא קולטת. כי האדמה סופגת כל הזמן, סופגת. האדם שהוא גשמי, הוא כל הזמן רוצה עוד. הב, הב, אתה רוצה עוד, זה המידה שלו. מה שיש לו לא מספיק, הוא מקנה, הוא רוצה גם של אחרים. הוא מנסה כל הזמן למשוך אליו את הכל. זה המידה של קנאי, וזה המידה הזאת שהיא כולה מאפריות החומר, ממנה הקינה, הקינה הזאת מגיעה מאדם שהוא חומרי וכל כולו אפר. ככל שהאדם מתנתק מאפריות, ככל שהאדם פחות אפר, ככה האדם נעשה מזוכח יותר. אם הקינה זה סיבה לריקבון, מה ההפך מסיבה לריקבון? חסד. כשבן אדם במקום לקנות ולקחת מהשני, מה הוא עושה? נותן לשני,
הוא הופך את האפר מנוטל לנותן. אחד שהופך את האפר שלו מנוטל לנותן, אדם כזה מזכך את החומר. כי האדמה היא נוטלת, האדמה היא אנוכית, האדמה היא גשמית. כשבן אדם לא רוצה לעצמו, רוצה לתת לאחרים, הוא לא נרכב. למה הוא לא נרכב? כי האדמה שלו, החלק שלו, מידת החסד, זיקח את הגוף שלו. עם אלה הדברים אומר המהר"ל בנתיבות עולם, נתיב גמילות חסדים. בעל גמילות חסדים, יש בו הטוב הגמור שהוא מיטיב לאחרים. ולאדם כמו זה יש זקות ודקות החומר, ואינו אדם חומרי גמור. כי החומר אינו משפיע, אלא מקבל תמיד. וזהו שאמרו חז"ל, ואין עם הארץ חסיד, כי עם הארץ הוא חומרי, אין לו מידת חסידות לעשות הטוב לאחר, כי החומר הוא מקבל ואינו משפיע לאחרים. ובעל גומל חסדים שעושה הטוב ומשפיע לאחרים אינו חומרי, אלא יש לו זכות החומר, ובשביל זה מזכך גופו וחומרו מן החטא אשר הם פחיתות החומרי. פירוש הדבר, כשבן אדם הוא חומרי, אז מה התוצאה מזה? הוא רוצה עוד, הוא רוצה לקחת עוד. כשבן אדם מתנתק מהחומר, מה הוא רוצה? כל הזמן לתת. זה המידה שלו, לתת ולהעניק. רבותיי, האדם הוא חומרי. אם אתה רוצה לדעת כמה אדם חומרי, תראה כמה הוא עצלן. כשבן אדם הוא עצל, הוא חומרי, הוא לא זז. כשבן אדם הוא רוחני והוא נותן, ככל שהוא נותן יותר, הוא זריז יותר. ולכן מה? ככל שהוא פחות חומר, ככה הוא רץ יותר למצוות. למה? כי המלאך שאין לו חומר, המלאך שאין לו אפר, מה כתוב עליו? והחיות רצו ושוב כמראה הבזק. הם רצות כל הזמן. מי רץ? אחד שלא מחובר לאדמה רץ. אחד שמחובר לאדמה, מה הוא? עצל. למה הוא עצל? כי הוא חומרי. אז אם אתה רוצה לדעת מי חומרי מי לא, יש לך שתי תערכות של בדיקה. מה הן? אם אתה בעל חסדים, ואם אתה עושה את המעשים שלך בזריזות. המקום שנקרא מערת המכפלה, הוא מקום ששם קבורים אך ורק אנשים שאין להם חיבור לחומר. למה? כי הגמרא אומרת ששלושה אנשים התימן הקדוש ברוך הוא בעולם הזה מעין העולם הבא. גמרא במסכת בבא בתרא בדף י' ז' למעלה. אומרת הגמרא מי הם? אברהם, יצחק ויעקב. שנאמר בהם בכל, מכל, כל. מי שקבור במערת המכפלה זה רק בני אדם שהתנתקו מן החומר. אדם הראשון, אתה מסתכל על העקביים שלו, על המקום הכי ירוד, וזה מאיר כמו חמה. רבותיי, פירוש הדבר שהחומר הגשמי שנקרא אדמה, התרוממה למה? לשמש. איך קוראים לזה בלשון המפרשים? אדמה לעליון. מאדמה, הוא לקח את האדמה ודומה למערכות מעלה, אדמה לעליון. אם ככה רבותיי, אברהם אבינו מכניס אורחים, זה חסד. אברהם אבינו רץ לחפש אורחים, זה חסד. למה? גם איוב עשה הכנסת אורחים, אבל איוב מה עשה? ישב בבית. אם באים אורחים טוב, לא באים אורחים, אני לא הולך. אברהם אבינו רואה שלא באים אורחים, אז מה הוא עושה? הוא רץ לחפש אותם. אם הוא רץ לחפש אותם, הסימן שמה? שהוא מנותק מן החומר. הוא מנותק מן החומר א' בגלל הריצה, שניים בגלל מה? הוא מנותק מן החומר, כיוון שהוא עושה חסדים. איזה חסדים? החסד במלואו. מה זה במלואו? אני לא הולך לתת לו חצי לשון בחרדל. אני הולך לתת לו את ההטבה הכי גדולה שישנה, לשון שלמה בחרדל. אם אתה רואה שאברהם אבינו רץ אחרי המלאכים, ומה שרבי עטא אומר לנו התנא, רבי יהודה בן תימא, במשנה, וכותב הטור בתחילת ספרו, מה? ואז כנמר וקל כנשר ורץ כצבי. הריצה שלך צריכה להיות בחינה כזאת של ריצה, של התבטלות החומר. הריצה מבטאת את זה שאתה בחינה של מלאך, והחיות רצו בשוב כמראה הבזק. אם ככה אברהם אבינו יש כאן שלוש פעולות של התנתקות מן החומר. איזה שלוש פעולות? א' כל. כאשר הוא ניתק את עצמו מן האורלה, התנתקות מן החומר מספד אחד, עכשיו ביום השלישי הוא רץ אחרי המלאכים, כדי להכניס אותם הכנסת אורחים, זה רדיפה אחרי חסד, שלוש לעשות חסד בשלמות של שלוש לשונות בחרדל,
ועבור זה הולך אברהם אבינו בגיל 99 לרוץ אחרי מה? לרוץ אחרי פר. זה השלמות המושלמת של אדם מושלם בניקוי החומר שלו. אם ככה, הבנו עכשיו למה מגיעים למערת המכפלה. אומרים רבותינו, דע לך, מערת המכפלה היא לא אדמה רגילה. זה לא בית קברות רגיל. כותב הזוהר, דתמן איהו פיתחה דגן עדן. המקום שנקרא מערת המכפלה זה הפתח של גן עדן. כותב הרמק, דע לך, שלא הפשט הוא ששם זה גן עדן, אלא הכוונה ששם עוברים הנשמות בצאתם מן העולם הזה בדרך לגן עדן. פירוש שכמו שיש לך ממוצע, אומר הרמק, בין הדומם לבין הצומח, שזה האלמוג, וכמו שיש לך ממוצע בין הצומח לבין החי, שזה אדני השדה, כמו שיש לך הבדל בין החי לבין המדבר, שזה הקוף, יש מחבר ממוצע בין העולם הזה לעולם הבא. מה ממוצע בין העולם הזה לעולם הבא? מערת המכפלה. מערת המכפלה הוא הממוצע שבין העולם הזה ובין העולם הבא. אם ככה נוכל להבין את הלשון הנפלאה של הרמק, סוף הדקות הגשמי ותחילת הרוחני וכותם יחד וסד גן עדן. אתה רוצה לדעת מה זה גן עדן? זה הסוף של הגשמיות ותחילת הרוחניות. זה גן עדן. איך קוראים למקום החיבור הזה? ששם מתחברים, קוראים לזה חברון. חברון הוא המקום שמתחברים, ערה ושמיה נשקי, שם הם מנשקים את עצמם ביחד. נפרדים מן החומר בעולם הזה, ועולים אל הרוח בעולם הבא. אם ככה, בסייעתא דשמיא, בוא נביא את הדברים של החסד לאברהם, שהיום ההילולה שלו. אומר החסד לאברהם, הוא ממערת המכפלה אשר בחברון, שם קבורת האבות וידוע, כי הוא מעבר לגן עדן תחתון. כי עובר לסוחר בגימטריה אורח לגן, גם לסוחר בגימטריה חצר, לרמוז כי המערה כחצר לגן עדן, כאשר התבהר במקומו בסייעתא דשמיא. וכן עובר לסוחר בגימטריה תו קוף עין, לרמוז שכל הדר בחברון הוא בטוח, וכן הנפטרים בה והנקברים בה זוכים לעלות נפשותיהם, כי הוא יתה תקוע לעבור לגן עדן תחתון בלי עיכוב, ואין מי שימחה בידם ללכת לגן עדן בלי צער. דברי החסד לאברהם, יום הדילולה שלו, במאמר שלו על מערת המכפלה. רבותיי, מה? אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא עכשיו לסכם את הדברים. נחזור למחלוקת של רב ושמואל, אני מקווה שאתם מחזיקים ראש. רב ושמואל חולקים עם מערת המכפלה אחד בתוך אחד, או אחד למעלה מאחד. מה זה? מה המחלוקת הזאת? אומרים המפרשים דבר נפלא ביותר. דע לך שכאשר אתה מסתכל על האדם בחיצוניות, אתה רואה בן אדם מולך 80 קילו, נראה לך בן אדם אחד, יש לך שניים בתוכו, אחד, יש בן אדם אחד. אבל האמת מה? כולנו יודעים שבתוך האדם יש עוד בן אדם. מי נמצא בתוכו? הנשמה. פירוש הדבר, יש לך מערה חיצונית, וזה הגוף שלך עם כל מה שנמצא, ויש מערה פנימית, איך קוראים למערה פנימית? נשמה. זה נקרא מערה לפנים ממערה. השיטה השנייה, זה לא מערה לפנים ממערה, זה שמיים וארץ, זה בית ועלייה. מה זה בא לומר לך? זה בא לומר דבר אחד, תדע לך, שאתה פה עושה מעשים, אבל המעשים שאתה עושה פה עולים למעלה. אתה עושה פה מעשים, אתה עושה את המעשים בבית, אבל הכל מגיע לעלייה. אומרים לנו רבותינו, מערת המכפלה נועדה לאנשים שכל החיים שלהם חיים במכפלה. מה הם חיים במכפלה? אני לא חי עבור העולם הזה, אני חי עבור העולם הבא, אני חי עבור העלייה, אני חי עבור המערה הפנימית. הגוף עושה מעשים, כל מה שהגוף עושה מעשים זה לקראת העלייה, זה לקראת הדברים שנעלה לעולם הבא. כל הדברים שאנחנו עושים זה עבור הנשמה. זה המקום שנקרא מכפלה. במקום שנקרא מכפלה קבורים אנשים שכל חייהם חיו במכפלה. כל החיים שלהם חיו, כי הם ידעו שלא חיים כאן לעד. חיים כאן קצובת חיים, 100 שנה, 120 שנה, כמה שהקדוש ברוך הוא נותן ושייתן לכולם אריכות ימים ושנים. אבל המטרה העיקרית מהי? שנדע שהחיים שלנו הוא עבור המכפלה. החיים שלנו עבור העולם הבא. אם ככה רבותיי, נוכל להבין.
אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא הולך לחשוף לפניו את מערת המכפלה. שאלנו למה הוא לא חושף לו את מערת המכפלה סתם באמצע השבוע. למה זה נעצה כשהוא רץ אחרי פר? בשביל מה? התשובה היא כי אחד שבבוקר רץ אחרי מלאכים במהירות עצומה, הוא רץ כדי לעשות חסד בשלמות. אדם שרץ אחרי מלאכים בבוקר נפתחה התחבושת, ויבור עלך וערך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, בדמייך חיי. אדם כזה שרץ אחרי מלאכים הפך להיות רצו ושוב כמראה הבזק, הוא עצמו הפך להיות לחתיכת מלאך. אדם שהפך להיות לחתיכת מלאך, הוא בא לריצה הזאת אחרי שהוא ניתק את עצמו ממקור התאווה של החומריות, שזו העורלה. אחרי נקיטת או הסרת העורלה, עכשיו אפשר לרוץ אחרי מלאכים. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו, כשבבוקר רצת אחרי מלאכים, כשלפני שלושה ימים הסרת את העורלה, עכשיו תגיע למערת המכפלה. למה? כי מערת המכפלה זה התנתקות ממי שחי בעולם הזה חיי חומר. שם נמצאים בני אדם שהעקב שלהם מכה גלגל חמה, שהעקב שלהם זוהר. שם נמצאים בני אדם שכל החיים שלהם חיו במכפלה. אדם שרץ בריצה כזאת הוא כבר יתרומם לדרגת מלאך. אדם שיתרומם לדרגת מלאך הוא יכול להיות קבור במערת המכפלה, במקום ששם אדם חי לא את המערה החיצונית אלא המערה הפנימית. אם ככה אומר רב חיים פרידלנדר בסוף המאמר שלו, בוא ותראה, הוא אומר שכאשר יעקב אבינו רוצה את החלק במערת המכפלה, הוא ניגש לעשיו ואומר לו, קח את כל הכסף אשר עשיתי בבית לבן, קח אותו עבור חלק במערת המכפלה. למה? בקברי אשר קריתי לי. אתה חפרת את הבור? אומר, לא, אני עבדתי אצל לבן, אני קריתי לי כי עשיתי את כל הרכוש שהבאתי מבית לבן, עשיתי הרמה כמו קרי, ואחרי זה נתתי את זה לעשיו. למה? כי להיכנס למערת המכפלה אתה לא יכול להיות מחובר לחומר, אתה צריך לפזר את כל הכסף שלך החוצה, אין לך חיבור לכלום, רק כל הכסף שלך הוא עבור עולם הבא. אם ככה בסייעתא דשמיא, עכשיו נגיע לתשובות לשאלותיו של רבי צדוק הכהן מלובלין. שואל רבי צדוק הכהן מלובלין שאלה, זממה שדה ותיקחהו? מאיפה ידע שיש שם שדה? אם נאמר שאברהם אמר לה, אמר לה, אבל אם הוא לא אמר לה, גם מובן מה זה השדה. למה? היא זממה את שדה המכפלה לא מבחינת שדה המכפלה. זממה שדה לומר לנו שהחיים שלנו מבחינת שדה היא מכפלה. לומר לנו שהחיים שלנו הם חיים כפולים. אנחנו חיים כאן בעולם הזה, אבל לא העולם הזה החיים שלנו. איפה החיים שלנו? בעולם הבא, זה החיים שלנו. אדם שחי בעולם הזה במכפלה, כל דקה הוא מחשב, מה אני עושה כאן בעולם הזה למען המכפלה? מה אני עושה בדקה הזאת למען המכפלה? האם הפעולה הזאת שאני עושה, תיתן לי משהו במכפלה? לא בגלל שאני מצפה לשכר שיש במכפלה. אני עושה את זה כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנרומם את החומריות. נתן לנו את הנשמה כדי שנרומם את החומריות. נרומם אותו לדרגה של מלאך, שיהיה בחינת יצו ושוב, שיהיה לנו רצו ושוב, זאת הבחינה של מלאכים. אם ככה, זממה שדה ותיקחהו, מה? מפרי כפיה נטע כרם, היא החדירה את זה בכרם בית ישראל. מה היא החדירה בכרם בית ישראל? שהחיים כאן, העולם הזה, זה חיים במכפלה. אתה חי עבור הכפול, אתה חי עבור המערה שבתוך המערה, זו הנשמה. אתה חי בתוך בית ועלייה, עבור השמיים שזה העלייה, זה החיבור של שמיים וארץ. במקום שנקרא מערת המכפלה, נשקי שמיה וערה, מתחברים השמיים וארץ, מתחברים הבית ועלייה, שם זה נקודת החיבור. למאן דאמר השני, המקום שנקרא מערת המכפלה, הוא מקום של מכפלה, לומר לך שהחיים שלנו הם כפולים, מערה לפנים ממערה. אם ככה, פירוש הדבר, אדם שחי כאן, צריך לדעת שהוא צריך לנתק את עצמו. במה הוא מנתק את עצמו? מאדמה להיות אדמה לעליון. ביטול החומר, זהו זממה שדה ותיקחהו, היא רסתה מערת המכפלה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם. אומר אברהם בהספד, תדעו לכם, זממה שדה ותיקחהו. מה זה זממה? היא כל החיים שלה חלמה על מכפלה. היא כל החיים שלה, כל מעשיה היו בזריזות. היא מעולם לא הייתה עצלה.
מהרי שלוש שעים כמחסולת, לושי והסיוגות, ולבקר רס אברהם, זה זוג שביטל את החומריות שלהם באמצעות הזריזות, זה זוג שעבודת השם שלהם הייתה כל החיים עבור המכפלה, זה פירוש הדבר, זה מה שכתוב כאן, שהיא זכתה נטעה כרם, כך היא נטעה את בית ישראל, כך היא בנתה את בית ישראל, להיות שלמים במושג הזה של נטטות מהחומר. עם אלה הדברים נוכל בסייעתא דשמיא להבין את הפירוש, מה פירוש הדבר שאומר אברהם אבינו, לא תירא מביתה משלג, זה גהנום של שלג. שאלנו למה לא תירא מביתה משלג, דווקא גהנום של שלג. רבותיי, על מה בא גהנום של שלג? הבנו את מה שהמדרש אומר, שבגהנום של שלג על מה זה בא? על קרירות. אומר רבי צדוק, אשר כוחה בדרך, אדם שמצונן במצוות, מצונן במצוות נכנס לשלג. אומר הרב יחיאל מרדכי גורדון מלומז'ה, מדרשה שהוא נסע לפני תפילת כל נדרי, אחרי תפילת כל נדרי, לפני ערבית, מישיבת לומז'ה בפתח תקווה, הוא אמר דע לך, שהגהנום של האש למי שמחמם את עצמו לעבירה, הגהנום של השלג הוא לאדם שמצנן את עצמו בעשיית מצוות, הוא מה שנקרא כפור, האדם שהוא כפור אשר כוחה בדרך כפור, מה אתה מוצא אותו? אתה מוצא אותו ברוך השם, מגיע לבית הכנסת ב-11 בבוקר, ואז הוא מכריז בקול גדול, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר נתן לסכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. רק ב-11-12 הוא יצא מהמקפיא, אז הוא יכול להבחין בין יום ובין לילה. לפני זה הוא לא מבחין ברוך השם, הוא כולו כפור, יש לו קרח על העיניים, הוא לא יכול לפתוח אותה מרוב שהוא כפור. אדם כזה נידון בקרח, למה? הקירות במצוות אשר כורחו בדרך. בואו ילחם בעמלק מחר, מה שאפשר לעשות היום הוא תמיד יעשה מחר. את המצוות שאפשר לעשות מחר תעשה היום, כדי להספיק, למה? כי אתה חי במכפלה, אחד שהם חי במכפלה, רץ אחרי מצוות, רץ אחרי מלאכים, רץ אחרי בקר, שלוש לשונות בחרדל, עושה את כל הפעולות, לעשות הכל בזריזות. אם ככה, כותב לנו המסילת ישרים, בספרו, בפרק ו' הוא כותב, ותראה, כי טבע האדם כבד מאוד, כי אפריות החומריות גס, על כן לא יחפוץ האדם בתורח ומלאכה. אברהם אבינו ואל הבקר רץ אברהם, אברהם אבינו וירץ רץ אחרי המלאכים, אדם כזה ניתק את עצמו, מאיפה? מהחומריות, ניתק את עצמו מן החומר, הכל נעשה בזריזות, אם הכל נעשה בזריזות אין לו מה לפחד משלג, למה? כי שלג בא על כיפאון, אומר אברהם אבינו לא תירא לביתה משלג, הבית שלו אין לו מה לפחד משלג. למה אין לו מה לפחד משלג? כיוון שכל המעשים שלהם נעשו בזריזות. מי שעושה הכל בזריזות, אין לו מה לפחד משלג. אלה הדברים הגדולים שמלמדים אותנו רבותינו סביב העניין הזה. ואם כך, אני רוצה להוסיף עוד נקודה אחת, בעזר השם, שתהווה השלמה, בעזרת השם, עדיין לא מצאתי את זה כתוב, אמנם רמזים פה, רמזים שם, אבל מישהו שיכתוב את הדברים ככתבם וכלשונם עדיין לא מצאתי, לכן תיקחו את הדברים בערבון מוגבל. רבותיי, מי מחזיק בידיים את מערת המכפלה? מי מחזיק אותו? עפרון. עפרון הוא הבעל הבית של המקום הזה שנקרא מערת המכפלה. הוא לא מכיר ממכפלה. הוא מדבר על דבר אחד. על מה הוא מדבר? מערה. זה הכל. מה זה מערה? אתה רואה את האדם בלי נשמה. מהו אדם בלי נשמה? מהו? אפר. למה נקרא שמו אדם? למה קוראים לו אדם? כי הוא נברא מן האדמה. היסוד הגדול של האדם שנברא מן האדמה, אז היסוד שלו הוא אפר, זה היסוד. וייצר השם אלוקים אפר מן האדמה, זה היסוד שלו, אפריות החומר גס. אחד כזה לא רואה מערת מכפלה, הוא רואה מערה. מה זה מערה? הוא רואה רק את הגוף. מערת המכפלה לאלה שרואים את המכפלה, רואים את הנשמה שבתוך המערה. זה מערה לפנים ממערה, זה המידה שלהם. אם ככה רבותיי, אני רוצה לחזור לרעיון נפלא שמקורו, אמרנו בספר הרמח"ל, בספר מלחמות השם, כותב הרמח"ל לומר את הדברים פחות או יותר בלשונו. דע לך שהעולם הזה הוא משל של מ-0 עד 50. פירוש הדבר מ-0 עד 50, כאשר העולם הזה נחשב 0, האדם נחשב 25 והשמיים בחינה של 50. אם אתם זוכרים נתנו, בשנה שעברה שיעור הנדר, הסברנו מה זה נדר, למה נדר מעכב את התשובה, ולמה מרבים לעשות התרת נדרים אם אתם זוכרים, למה? אומר השערי הורה לרבי יוסף דיקטיליה, כי התשובה מקורה בכיסא הכבוד,
גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, ודבר נוסף יש, מה הדבר הנוסף? חוץ מזה, התשובה עד כיסא הכבוד ונדר עד כיסא הכבוד. לכן אומרים נדר, כי הנדר מגיע עד המקום שנקרא 50, נונדר, הוא גר בשער ה-50. רבותיי, אם העולם הזה נקרא נקודת אפס, העולם הבא נקרא נקודת 50. הבאנו על זה את מה? את המהר"ל בגור אריה, בפרשת ויצא. והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, אומר לנו המהר"ל, פלא הדבר, רש"י מביא מדרש, שהמתחתית הסולם היה בבאר שבע, הראש שלו בשמיים ונקודת האמצע היה בירושלים. שואל המהר"ל בגור אריה, מה אכפת לך איפה נקודת האמצע? מה זה משנה לך? אתה רוצה לדעת דבר אחד, מה אתה רוצה לדעת? איפה ההתחלה ואיפה הסוף? מה אכפת לך איפה האמצע? אומר המהר"ל, לא, דע לך, שאם אתה הולך עליבא דהרמח"ל שאומר לנו, שההתחלה, ההתחלה של העולם הזה מתחיל באפס, והסוף שלו נגמר ב-50, נקודת האמצע היא 25. העולם הזה הוא אפס, אנחנו יכולים להביא קורבנות מהאפס, מהעולם הזה להביא לקדוש ברוך הוא. עד איפה? עד 25. למה? כי בית המקדש נקרא 25, למה הוא נקרא 25? ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה לכם עד כה, עד 25. ברכת כהנים, איפה היא באה? כה תברכו בני ישראל, אמור להם, זה נקודת הכה. אם הכה הוא 25, מי מעלה את הקורבן מבית המקדש למעלה? קוראים לו כהן. למה קוראים לו כהן? הוא חושב שקוראים לו כהן כי אבא שלו קראו לו כהן. כהן זה בגלל שהוא מעלה את הקורבן מ-25 ל-50. מי שמעלה את הקורבן מ-25 ל-50 הוא נקרא כהן. רבותיי, הבן אדם הזה שמחזיק בידיים שלו את מקום החיבור של העולם הזה והעולם הבא, אתם יודעים איך קוראים לו? עפרון. למה קוראים לו עפרון? כי הוא מתחיל מאפר ונגמר ב-50. כי העולם הזה נקרא בשם אפר, ועולם הבא נקרא בשם 50. אז מי מחזיק את זה בידיים שלו? עפרון מחזיק את זה בידיים. אומרת התורה, ויקום שדה המכפלה, אומר רש"י, תקומה הייתה לו, שיצא מיד הדיוט ליד מלך. המערה הזאת, שהיא מקום החיבור של האפר ביחד עם ה-50, הוא המיקור של שמיה וערה נשקי הדדי, מקום ששם הנשמות עוברות, תחילת גן עדן. אם ככה נוכל להבין שאין לעפרון מה להחזיק במערה הזאת. במערה חיים אנשים שלקחו את האפר שלהם ורוממו אותו ל-50. אלה אנשים שהגיעו לדרגת עפרון. לקחו את האפר כי ויצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה ורוממו אותו ל-50. איך רוממו אותו ל-50? כי ביטלו את החומר. איך ביטלו את החומר? וירץ אברהם, אדם שרץ אחרי המלאכים, אברהם אבינו ברית מילה, אברהם אבינו רץ אחרי הבקר, ריצה כזאת זה התנתקות מן החומר, התנתקות מן החומר, עכשיו אתה יכול לראות את מערת המכפלה, חדר לפנים מחדר, יש גוף ויש נשמה, יש בית ועלייה. אם ככה בעזרת השם נוכל להבין שברגע שאברהם אבינו רץ אחרי הבקר, שאברינו רץ אחרי המלאכים, כשאברהם זיקח את החומר שלו, אז הוא זכה להגיע למקום הזה שמחבר את השמיים והארץ, הוציא את המקום מהידיים של עפרון, והמקום הזה עבר לרשותו של אברהם אבינו, עבר לרשותם של האבות הקדושים, שתמונים שם כל אלה שחיו בעולם הזה חיי עולם הבא, שנאמר בכל מכל כל. מה הדבר שאנחנו צריכים ללמוד מכאן? רבותיי, הדבר שאנחנו צריכים ללמוד זה את היסוד הגדול של עבודת השם שלנו, שאנחנו צריכים לקחת את עצמנו במטרה אחת, שכל מעשינו וכל פעולותינו תהיינה במכפלה. המכפלה זה הדבר שמרומם אותנו. עם אלה הדברים נביא משל נפלא שמופיע בשלי רבותינו הגאונים. היה פעם אחד זאב שנכנס לתוך כרם, כרם, זממה שדה ותיקחהו מפרי חפיה נטע כרם. הוא נכנס לכרם. בכרם היו ענבים טובים, ענבי טלי, ברוך השם, ענבים מצוינים לאכול אותם, ברוך השם. אכל, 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 השמין, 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 ברוך השם, לא יכל לצאת מאחור שהוא נכנס. אחור היה קטן, כשהוא נכנס הוא היה רעב, אז הוא יכל להיכנס. עכשיו בן פורץ יוסף, צמח לו שם 3-4 ארגזים של ענבים, יש לו ברוך השם בטן, הוא מנסה להיכנס לאחור, לא הולך, מה עושים עכשיו? הוא מסכן רץ בתוך הכרם, הלוך חזור, מחפש חורים, איפה לצאת, עומד בחוץ שואל. שואל חכם, אומר לו, מה אתה רץ כמו פורפרה, מה עובר עליך? הוא אומר, אל תשאל, הסתבכתי, אומר, מה הסתבכת? הוא אומר, נכנסתי לתוך הכרם, רציתי לצאת מהכרם, אל תשאל.
החור שנכנסתי הקטן, אני עכשיו ברוך השם, עליתי בשלוש מידות, עליתי מ-40, עברתי ל-46 בפועל, לא נכנס בתוך החור. אומר לו השואל, רבלה, אין בערץ, צריכים לעשות דיאטה, לא יעזור שום דבר, צריכים לעשות דיאטה. אבל דיאטה לא תעזור, מה עזור לך? נכנסת פה, אכלת, נשבעת את עצמך ושוב פעם רעב, סתם נכנסת כמו דפוק, מה צריך לעשות? דבר אחד, עכשיו תישאר כמה ימים בקרם, תרוץ הלוך חזור, הלוך חזור, תעשה דיאטה, וירס תקרתם, תרוץ. אבל דבר אחד, תוריד כל הזמן ענבים, תזרוק החוצה, תוריד ענבים, זרוק החוצה. למה? שתצא החוצה, שיהיה מוכן לך בחוץ ענבים, גם אתה לא תוכל עוד פעם להיכנס בפנים. עכשיו תצא, זרוק ענבים החוצה. מה נמשל רבותיי? אנחנו נמצאים בתוך הכרם, נטע כרם, כך אומרים, אנחנו נמצאים בתוך הכרם. מה החוכמה לאכול פה בכרם הזה? מה החוכמה לאכול לשונות בחרדל? בשביל זה אתה פה, לא תוכל לצאת מאחור, תצאו להכניס אותך לתוך הבור, לא תיכנס, תצטרכו לקנות שני קברים מכה אחת. מה תעשה? לפחות דבר אחד, תזרוק ענבים החוצה, תזרוק את המצוות החוצה, תחיה מכפלה, אתה נמצא כאן, אבל הכל זורק למעלה. אם כך נחיה בעזר השם, יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לראות בעיני בשר, בשוב השם ציון, בתחיית מתי ישראל, ברחמים גדולים, אמן ואמן.